שלום רב, אתם צופים ביומן הרצליה, המגזין של הטלוויזיה המקומית. התוכנית שלנו מוקדשת הפעם לסרט אחד המביא את סיפורה של חלינה חגואל, ניצולת שואה. היא נולדה בוורשה, פולין, נדדה במספר מחנות עבודה, ומשפחתה נספתה בשואה. מתוך ההריסות היא התרוממה, הכירה את בעלה במחנה עבודה, עלתה לישראל והקימה בית. אם לא אני, מי יחיה? סרטה של שרה שלום, ביתה של חלינה חגואל. גדלתי בבית של שורדי שואה. בילדותי אמא כמעט ולא סיפרה על התקופה ההיא. כשהיא הייתה מתחילה לספר, היו הדמעות זולגות, ואני כל כך רחמתי וגם פחדתי לשאול. פחדתי מן הסיפורים הנוראיים שחלחלו אליי וגרמו לי לחלום בלילה שגם אני במחנות. אבל עכשיו אני כבר מבוגרת, ואמא מבוגרת יותר. עכשיו חייבים, למען הזיכרון ולמען הדורות הבאים. סבתא רבתא שלי, סבתא חלינה, הייתה בשואה, ואני שואלת אותה על מה שהיה. סבתא חלינה רוצה לספר, אך אינה מצליחה. כשהיא מתחילה לענות עם יד בוכה. הלב של סבתא מעיין של דמעות. כשהיא מנסה לספר, הדמעות נובעות, חונקות את הגרון ומטפסות אל העיניים. וסבתא חלינה בוכה אחרי מילה או שתיים. אני מלטפת את סבתא ומחבקת. לא צריך סבתא. אני לוחשת ומנשקת. סבתא חלינה זוכרת אם ואב, אח ואחות, אך אינה מצליחה מילה להגות. אני לומדת על השואה, מספרים ומסרטים, מהם אני אוספת את כל הפרטים. אך את סיפור המשפחה שלי, שמעניין אותי ביותר, את הסיפור הזה אין מי שיספר. נולדתי בוורשה. שמי חלינה רוזנבאום. היה לי אח מבוגר ממני ב4 שנים, והיה לי אחות קטנה ממני ב7 שנים. והיינו משפחה עמידה. אמא עבדה ביחד עם אבא בחנות שלהם. זה היה חנות אנגרוסו, והיו באים תמיד מאוחר הביתה, ולי ולאחות קטנה היה מטפלת. בזמן שהייתה מלחמה, פרצה המלחמה, הייתי בת 12. אמא נולדה בנובמבר 1926. כאשר פלשו הגרמנים לפולין, היא ומשפחתה גרו בלודג'. הם עברו להתגורר עם בני משפחתם המורחבת בגטו ורשה. אמא של אמא ואחותה הקטנה נרצחו מיד, ואילו אמא שלי, האחיה ואביה נשלחו לעבודה. בהמשך הם הסתתרו בבונקר שנחפר בתוך הגטו. הנאצים הציתו שריפה בגטו, הבונקר התגלה, ואמא, אביה ואחיה הועברו למחנה מיידנק. במיידנק שלחו אותנו ביחד עם אחי והאבא. אבא היה לו על עצמו הרבה דברים והרבה כסף. אנחנו שכבנו כל הלילה במקום פתוח, שב4 פינות היו שומרים. היינו בפינה, ואח שלי עושה שם חור באדמה, וזה היה בפינה מסוימת, שהם ידעו איפה הם עשו את החור, וחיבו את האוצר שהיה. למחרת בבוקר הוציאו אותנו, את כולם משם, וחילקו אותנו. גברים לחוד ונשים לחוד. אחר כך לקחו אותנו לאמבטיות. באמבטיות התפשטנו ועזבנו הכל בכניסה, במקום מסוים. נכנסנו לאמבטיה, זה היה דושים מלמעלה, והוציאו אותנו ממקום אחר.
אני במקרה קיבלתי שמלה. לא היה לנו בגדים תחתונים. קיבלתי שמלה מאוד יפה, ויצאנו. אחרי שיצאתי התחלתי להרגיש שיש לי גירות מאוד חזק. בהתחלה לא הבנתי מה קורה לי. פתאום ראיתי שיש לי קינים. לא היה לי מה להחליף, לבדוק. ביקשתי מהחברה שישכב במיטה ושיילווה לי את השמלה שלה, שאני אראה מה קורה. וכך היה. אז ראיתי שהשמלה היפה הייתה עם קיבוצים הרבה קדימה בחזה, ובכל הקיבוצים יש הרבה קינים. וזה היה סבל מאוד קשה, למה אי אפשר היה להוציא אותם, לנקות אותם. ברגע ששמתי אותם ושמתי מים, לא היה איפה לכבס, רק כיור היה. כששמתי מים ראיתי איך הקינים עולות למעלה, אבל לא כל הקינים יצאו. וזה היה סבל פרטי שלי, שזה היה נורא. הייתי מגרדת והייתי עם פצעים קדימה, והיה לי שיער ארוך. ורנה הייתה איתי, והיא אמרה לי, אני מוכרחה באיזושהי צורה להוריד לך את העצמות. יש לך קינים, ויש לך עצמות כאלה גדולות. זה לא יכול להיות. והיא לקחה כף, היה לה רק כף, לא היה לה סכין, ועם הכף היא התחילה לאט לאט להוריד לי את השערות, אבל זה לא היה ביום אחד. אבל היא הורידה לי שני עצמות, שיהיה לי לא שיער קצר, שהקינים לא כל כך אוכלו אותי. היה זה באחד מימי השבת, שאמא נעצה מבט ממושך בשמלת הקיבוצים החגיגית שלי, שכל כך אהבתי. עיניה נעשו קשות והיא סיננה בלחש איתי. בדיוק כמו השמלה שהייתה לי במחנה, השמלה עם הקינים. מאותה שבת, בכל פעם בה לבשתי את השמלה, היו אצבעותיי הקטנות נדחקות אט בין הקיבוצים הדקיקים, חוששות למצוא בהם קינים של אז, מכאובים של אז. נדחקו אצבעותיי, חששו וחדלו. ניטל קסמה של שמלת הקיבוצים החגיגית שלי, ולא לבשתי אותה עוד. במיידנק ראיתי דרך מקום מאוד גדול, ששם עמדו גברים, ואנחנו עמדנו במקום אחר וצעקנו. אז ראיתי את האח שלי ואבא. ואנחנו כל יום היו שולחים אותנו לעבודה. מה זה עבודה? להעביר את האבנים ממקום אחד למקום שני. באחד היומים שהייתי מעבירה את האבנים, ראיתי את האח שלי. גם הוא היה מביא אבנים בכיוון אחר. לא יכולתי לעמוד, למה עמדה שמה ברג'ידה, והייתה אססמנית מוכרת מהרע לב שלה, והיא עמדה עם הכלב שלה. ואני ראיתי שם איך הכלב גזר בן אדם לחתיכות. אם היא הייתה נותנת פקודה לכלב, הכלב היה קורא את הבן אדם. אז אני לא יכולתי לעצור. אנחנו ראינו בעיניים אחד את השני,
לא עצרנו והלכנו הלאה. איך התחילו להיות טרנספורטים, זאת אומרת, עברות. אני השתדלתי לרוץ שייתנו את השם לעברה. אני הבנתי שאח שלי בחור צעיר וחזק, לא יעזבו אותו שם. בטח ישלחו אותו הלאה לעבודה. למה המחנה הזה, זה היה מחנה מוות. והיו מחנות אחרים שהם היו מחנות לעבודה. אז התחלתי להידחף ממש בכל מקום ששמעתי שיש עברה. בחיפושים אחר אחיה עברה אמא 7 מחנות, 3 מהם בפולין, מיידנק, סקרג'יסקו קמיינה וצ'נסטוחוב, ו4 בגרמניה, בורגאי, בורגאו, ברגן בלזן וטורקהיים. אמא, לא פחדת מהסלקציה? לא פחדת שישלחו אותך למוות? אז הייתי די שמינה, וסליחה, היה לי תחת שמן, ויודעתי שהגרמנים שאנחנו עוברות מסתכלות רק על אחורה. ותמיד הייתי עוברת, והייתי הולכת להבחנות בלי פחד. למה? מה הקשר לתחת שמן? לא יודעת, ככה היו מסתכלים. זאת אומרת שיש לה עוד כוח, שיכולה עוד לעבוד. רזרבות. כן. תגידי, אמא, את אומרת שחיפשת אותו וחיפשת, איך יכולת לחפש? מה עשית? בתוך המחנות. כן. רק הסתכלתי על אנשים. לא היה לי אפשרות להגיע למחנה של גברים. ראיתם את הגברים? נגיד כן. בצ'נסטוחובה, ראיתם את הגברים? כן, אבל לא היה לנו קשר. יכולתי רק להסתכל. כן. ואחר כך יכולתי לשאול, אחר כך כבר, אבל לא יכולתי להגיע למחנה גברים. אסור היה לי. כן. אז פשוט במבטים לבדוק אם הוא נמצא. רק לחפש ככה. כן. בשביל זה, שהגעתי לארץ, גם הייתי רגילה לכל בן אדם צעיר להסתכל על הפנים. כל הזמן טיפסתי, ולא הפסקתי להסתכל. רק להסתכל. כן. איך הגעת לברגן בלזן? באיזה גיל היית כבר? כשהתחילה המלחמה הייתי בת 12. כן. עכשיו, לי כתוב שבשביעי באוגוסט, כן. 1944, הוקם מחנה אנשים בברגן בלזן. זאת אומרת שהיית בת 18 כבר. 18? 26. כן. לא יודעת. אני כל הזמן הרגשתי 12. כל הזמן הרגשת שאת בת 12? כל הזמן הרגשתי שאני בת 12, לא הרגשתי שהזמן עובר, לא היה לנו לא חגים, לא כלום. כן. ולא הרגשתי. אמא קרבה את הצילום אל עיניה ואמרה, תראי אותי על המדרגה למעלה, הייתי ילדה. ואחרי מבט נוסף, תראי כמה את דומה לי. ואני נבלת נורא. אני ילדה עכשיו ואני דומה לה. אני פוחדת שיקחו אותי למחנות, כמו שלקחו אותה כשהייתה ילדה, כשהייתה דומה לי. אני לא רוצה לראות את התמונה הזאת, אני לא רוצה ללמוד יידיש, אני לא רוצה להיות שייכת לשם. סוף המלחמה עמד בפתח. הגרמנים התרחקו מצבאות האמריקאים והרוסים שהתקרבו לעברם. אמא וחברותיה ששהו בברגן בלזן נדחסו בצפיפות נוראית לקרון סגור ונסעו בו שבועיים. מעט אוכל נזרק מפעם לפעם, שירותים לא היו. רבות סבלו ממחלת הטיפוס וחלקן מתו בדרך.
האחרות, ביניהן אמא וחברתה רנה, הגיעו למחנה טורקהיים ממוטטות. שם אמא הכירה את אבא, סבי חגואל, יליד סלוניקי שביוון, שהיה במחנה עם חבריו. באתי לטורקהיים, באתי עם חברה חולה, באתי אחרי שבועיים בקרון, הרגשתי מלוכלכת, הרגשתי משהו נורא. התקרב איזה בחור ופתח את הדלתות הגדולות, ודיברתי איתו גרמנית, אמרתי שיש לי פה חברה חולה, אולי הוא מוכן לעזור לי לקחת אותה. הוא היה באמת בחור מאוד חזק. הוא לקח את רנה על הכתף, והוא הלך איתה ואני הלכתי אחריה. והוא הביא אותה למקום הבלוק הזה, וגם אותי, ואחר כך הוא התחיל מאוד לדאוג לנו. אבא היה בא אצלנו, והיה מביא מה שהיה יכול. רנה הייתה כל כך חולה, אז בשבילי שהיה לי מה לתת לרנה, את התפוח שהוא הביא, או משהו, זה היה מאוד חשוב, קודם כל. הוא הביא קצת לחם, הוא היה דואג לנו. מאיפה היה לו? הוא היה בוקסר, הוא היה משחק, והיו זורקים לו. הגרמנים? כן. היו זורקים לו אוכל? כן. והוא היה מביא... אוכל וסיגריות, שהוא היה משחק, היו זורקים הרבה. אז היה לו. ספר לי אבא. הם קראו לו בוקסריקו, ואני ביתו. וכשכיבורותיו טבחו, הייתי שם, ביתו. ספר לי אבא, איך בזירה במדיהם רעמו מולך? שנל, בוקסריקו, שנל, רצו לראות דמך. אתה בן 18, בלי אם ובלי אחות, שני אחים צעירים מדי, מיד למשרפות. רואה אותך מזרים גופך אל זרועותיך שריריות. אם לא תצליח לנצח, תזרק לאריות. הסוף ידוע וברור, אבי איתי, מוחש, ולמה זה אני חוששת כל פעם מחדש? טוב שהיית רחב, חזק, לא משורר צנום אבי. שיר פיוטי אינו מציל, יהודי מציקלון בי. הם קראו לו בוקסריקו, ואני ביתו. וכשכיבורותיו טבחו, הייתי שם, ביתו. באפריל 1945 שחרר הצבא האמריקאי את מחנה טורקהיים. חזרת לפולין לראות מה נשאר מהבית? למה? שמאוד רציתי לחזור, וחלמתי עם אבא, ובחלום הוא הסביר לי בדיוק מה יש שם. אז הלכתי לארגון הפולנים להתעניין, אז הכל היה נכון. הוא הסביר לי שאיפה הם חפרו ושמו הרבה דברים, יהלומים, איננו. זה כבר בוורצב עשו שם גינה. ואבא אומר לי את זה בחלום, וזה הכל יצא נכון מה שהוא אומר. אני כל כך רציתי לחזור בשביל הכסף, לא בשביל לבקר אותם. לא חזרתי. היום היית רוצה לנסוע לשם? לא יודעת, הם היו יותר מדי אנטישמים, יותר מדי רעים. אני מאוד מתגעגעת לערים, לעצים שם, ממש מתגעגעת. אבל לא יודעת, לנסוע שם כאלה אנטישמים. ואני אוהבת לדבר פולנית, ואני אוהבת לקרוא ספרים פולנית. אבל לא יודעת, זה קשה לי. בטורקהיים יכולת לחפש את אחיך יותר כן. בחופשיות. ברור. איך חיפשת אותו בטורקהיים?
לא יודעת אם זה היה בדיוק בטולקאי, או שהגעתי לארץ, חיפשתי אותו דרך אדום, צלב אדום. צלב אדום, וכל האפשרויות אז שהיו, אני כתבתי וחיפשתי. ומה אמרו לך בסופו של דבר? מה קרה איתו? אמרו לי שראו איך שהורגים אותו, איך שתולים אותו באיזה מקום, והלאה לא חיפשתי. מתי אמרו לך? באחת האפשרויות שאני כל הזמן חיפשתי. הלאה גם לא... אבל באיפה היית? בישראל? בישראל. הבנתי. מישראל חיפשתי. חשבתי אולי הוא נסע הביתה. היו המון אפשרויות אם הוא היה חי. ומה אמרו לך על אמא ואחות ואבא? לא אמרו לי כלום, למה לא היה מה לשאול. את אבא ואחותי הקטנה לקחו מבית חרושת בוורשה. ישר למוות. הילדה הייתה קטנה. ואבא היה בן אדם חולה לב. על זה בכלל לא חיפשנו. בחוזרים מבית הספר היו נשמות בני המשפחה הקרובים מרחפות בבית, איטיות, בטוחות, שייכות, עגולות ושקופות, כמו הבל פיה של אמא בשעה שלהתה אליי ואל אחותי את תשובתה. אין לנו לאן לנסוע בחגים, אין לנו משפחה. ושלושתנו ממששות חסר גדול, מוחשי ועוטף, כמו בועה חלולה וכואבת. אני מנדפת את סבתא רבתא, סבתא חלינה שלי, ומחבקת. תודה סבתא, אני לוחשת ומנשקת. תודה שהזכרת הורים, אחות ואח אוהב. תודה שדלית מילים ממעיין הכאב. יבשו הדמעות על לחיי סבתי. כל דמעה מספרת זכר משפחתי. למרות הנוראות שבסיפורים, האובדן והסבל, למרות כל זאת תמיד עלתה מדברי אמא רוח של חוזק, ביטחון ואופטימיות. תגידי אמא, איך זה? איך לא איבדת את עוז רוחך שם בתופת? איך החזקת באמונתך שתשרדי? ידעת שתישארי בחיים? תיארת לעצמך שיבוא יום ותקימי משפחה חדשה ויהיו לך בנות, נכדים ונינים? אני ידעתי שאני אעבור. אם אותי ירגו, אז ירגו את כולם. כאילו שאני אהיה האחרונה. אותי לא ירגו סתם. היה לי את התקווה שאני אתגבר. ידי אמי. כמו צב מעוצבה שגילו על גבו, כמו גזע עץ המוסיף טבעות, כך כתמי הזקנה על ידי אמי מורים ימים ושעות. הנצרבו בעבר חברים ושקופים, מאז מלווים עצב גיל חליפות. זאת לא ידע לעולם אמי, כי גם דמעותיהם שקופות. צבעם מחמיר משנה לשנה, מחום בעיר אל חמור. מראם מחמיר את ליבי בשעת כעס, מזכיר מה מותר, מה אסור. לא כתמים הם אמי, אותות ומופתים, ששרדת ומעריכים ימייך. מדליה של לוחמת בקמים לחלות, חותם עת הם על ידייך.